יש שיר מתנות קטנות, נכון? לא יודע, שיר כזה הוא נכנס לך, מתנות קטנות. אני הייתי מחליף, ברשות האומן, היוצר והזה, הייתי מחליף מתנות גדולות. מישהו שלח לי מתנות גדולות, לא גדולות, גדולות מאוד. השאלה נשאלת, אם אנחנו רואים את המתנות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, רגע רגע, אנחנו פשוט זוכרים לו את הדברים הלא טובים שלו. אתם יודעים מה זה חוק מרפי? חוק מרפי אומר, תקשיבו, משהו טוב, משהו יפה בפסיכולוגיה. לא יודע מי זה המרפי הזה, אבל אומרים ככה, חוק מרפי. שתמיד שאתה ממהר, הרמזורים יהיו אדומים. תמיד שאתה בלחץ, יש לך את האדומים, ואז אתה אומר, עיריית פתח תקווה, לא יודעים לסדר גל ירוק, הכל גל אדום. תמיד שאתה גוזז ציפורניים, אתה צריך לפתוח בקבוקים. כשאתה צריך את הציפורניים, תמיד אתה צריך לפתוח בקבוק. כשיש את הציפורניים בסדר, לא צריך לפתוח בקבוקים. דווקא כשגזרתי ציפורניים, אני צריך... תמיד שאני מחפש את הגרביים, בדיוק כשאני מחפש אותם, אני לא מוצא אותם. כשאני לא מחפש, זה מונח לי. אתם מכירים את זה, אתה צריך למשל את המצית. כשאתה לא מחפש אותה, אתה רואה אותה תמיד מסתובבת. כשאתה מחפש אותה, היא לא נמצאת. זה חוק מרפי. עכשיו, שתדעו לכם שמרפי הזה הוא לא גאון גדול. זה לא נכון ממש. אתם יודעים למה אנחנו זוכרים את הדברים הלא טובים? אנחנו הרבה פעמים שאנחנו לא ממהרים, יש לנו גל ירוק. אנחנו נוסעים ירוק, ירוק, ירוק. אנחנו פשוט לא זוכרים את הדברים הטובים, אנחנו זוכרים את הדברים הרעים. אם אני עכשיו אנסה לזכור את ה-40 ומשהו שנה שאני חי עלי אדמות, את הדברים הלא טובים שקרו לי, אני אזכור אותם מהר. כן, בטח, פה תאונת דרכים, פה זה, פה זה, פה זה, שמה לא היה לי מה לאכול, אני זוכר. אבל את ה-40 שנה שהיה לי אוכל על השולחן, שבאתי הביתה היום, רבותיי יקרים, אתה חוזר לבית, אני יכול לדבר איתכם, אתה יכול לתקשר, יש לך חברים, מתקשרים אליך, מישהו מצלצל אליך בטלפון, אתה מכיר את אלו שמחכים לטלפון, הוא רועד שמישהו מתקשר אליו, עד שסוף סוף מישהו חשב עליי. יש לך חברים, יש... אתה יודע מה? רק בריאות. בריאות. העיניים שלנו רואות כמה חסדים שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא כל יום. אין סוף לחסדים, אחים יקרים. מהרגע שקמנו בבוקר עד הרגע שהלכנו לישון, פוקח עיוורים, מתיר אסורים, זוקף כפופים, מלביש ערומים, הנותן ליעף כוח. אתם יודעים מה זה אדם חלש? השם ירחם ויציל, שלא תדעו מה זה חולשה. סמרטוט, סמרטוט. הנותן ליעף כוח, איך אתה לא אוהב את הקדוש ברוך הוא? כנראה שהעיניים שלך פשוט סתומות, לא רואות. כשהשם יתברך מצווה אותנו לאהוב אותו, אתם יודעים למה הוא מצווה אותנו לאהוב אותו? הוא סך הכל אומר, בניי, תפתחו את העיניים, תראו את המתנות הגדולות שאני נותן לכם עד בלי די. זה הכל. אם רק נפקח את העיניים ונראה את המתנות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו נתאהב בו מיד.